אנו מכריזים בזאת. לקבל החלטות היסטוריות. No more war, no more bloodshed. קריאה שנייה. מכריח לעשות את שדה ההתנתקות. מי בעד? מי נגד? הכנסת, 70 שנות דמוקרטיה ישראלית. במשך שנותיה הייתה הכנסת במה למנהיגים מרחבי העולם שבאו לנאום לפני חברי המליאה במשכן בירושלים. כמה מהם השתמשו בשפה העברית כדי לפנות אל ליבו של העם. חיים ארוכים ושלום לעם ישראל. שלום לכולם. He said you may learn the meaning of a new Hebrew word. בלגן. היו מי שניסו לחזק את היחסים בין המדינות. דו, ישראלו. Proschen was obibachen. Die Shoah erfüllt uns Deutsche mit Scham. The alliance between our governments is unbreakable, yet the source of our friendship runs deeper than any treaty. Your journey is our journey, and America will stand with you. הכנסת, מתווכחים, מחליטים, ממשיכים יחד.